יש כאן שאלה על מרץ, יצאה בהכרזה שהיא מפלגת השמאל היחידה במדינה. האם מדובר בשמאל מבחינה מדינית או מבחינה חברתית כלכלית? בואו נבחן את זה רגע. בוז'י, אתה מעוניין בתואר הזה מפלגת שמאל? סתי? סתי? לא. שולי? מעוניינת? לא. יוחנן? בועז? יעל? מישהו? אז כנראה שאנחנו מפלגת השמאל היחידה בישראל, מה לעשות?